אני זוכר את הימים בהם הג'ינסים הקרועים הלכו הכי חזק בארץ. עם 50 שקלים בכיס קניתי לי ולך כרטיס טיול לבונוס איירס. כשלא היה לנו מחשב יכולנו סתם להתאהב, תגידי לי אם את זוכרת. את כל המשחקים בחוץ לא הפסקנו אז לרוץ מהבוקר עד הערב. אך כמה חום היה בבית, שני חדרים בסך הכל, אולי צפוף אבל בטוח, לעצב לא היה מקום. וכשיום שישי הגיע פתחנו את המיקרופון ויאללה נתגעגע על הלילות שלא היה מה לעשות. על הברזלים ישבנו שתינו מהממטרות, לא לא היו לנו ברירות, כך או ככה הסתדרנו. כשלא היה לי אסימון קראתי לך מהחלום, מן חיים פשוטים כאלה. וכשחלמנו חלומות לא שכחנו גם לחיות, מעניין אם את זוכרת. אך כמה חום היה בבית, שני חדרים בסך הכל, אולי צפוף אבל בטוח, לעצם לא היה מקום. וכשיום שישי הגיע פתחנו את המיקרופון ויאללה אפלה. החום היה בבית, שני חדרים בסך הכל, אולי צפוף אבל בטוח, לעצב לא היה מקום. וכשיום שישי הגיע פתחנו את המיקרופון ויאללה אפלה. אבו שלי מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך מלא. אוהבים אותך מאוד מאוד ומאחלים לך שתמיד תהיה בריא ושמח ואבא הכי טוב שיכול להיות, שמארסל אותנו ודואג לנו ותומך בנו ומשחק איתנו ודואג שיהיה לנו הכי הכי טוב בעולם. אוהבים אותך, יום הולדת 50 שמח וכל הטוב שבעולם, המשפחה שלך. אוהבים אותך.